עולים כשגילו עכשיו שהיה לו מזמן עם הקשתות? איפה הוא נמצא? איפשהו במורוסטן? הוא חלק מהמורוסטן. רואים אותו? אני תכף נגיד משהו למה... לא, זה ניקו פשוט משהו שהיה שם קודם. תכף אני אדבר על זה גם. טוב. טוב, הכיוון הוא לשם, קר. ראיתי שאתה מסתכל לשם, אז חשבתי שזה יהיה לך איזה ורטיגו כזה, שאתה לא יודע איפה קדימה, איפה אחורה. לא חשוב, לא חשוב, אל תענה, אני... גם למורה יש זכות, גם למורה יש זכות לקשקש לפעמים. ירושלים, יש מישהו שיש לו שאלות? כן, מה השאלה שלך? בכל רם וצלול המורה חרש. כן. השאלה היא, אדם מתייחס לנוצרים מקומיים כאלה איזושהי יחידה אחת וללטינים כאלה יחידה אחת, בעוד שהנוצרים המקומיים הם הרבה מאוד יחידות וגם הלטינים הם הרבה יחידות. בוא ניקח דוגמה מהעולם המודרני. בירושלים יש 70%, זה לא שיש, אבל השאיפה הלא מוסתרת של מתכנני העיר ו... פרנסיה היא להגיע ל-70% יהודים ו-30% לא יהודים בירושלים. אבל היהודים עצמם, כל פעם שאומרים ככה, אז אני אומר, אחד כמוני אומר, אז תעודדו ילודה בקרב החרדים. זה הדרך היחידה להבטיח רוב יהודי יותר גדול בירושלים. עד רבה שכל חרדי ילד 20 ילדים, 24 ילדים, יהיו מספיק יהודים. לא, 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 אנחנו רוצים יהודים. מה אני רוצה לומר בעניין הזה? צורת ההתייחסות שלנו היא מכלילה מצד אחד, והיא מרדדת הבדלים בין קבוצות. גם הלטינים היו מסוכסכים, גם הלטינים, הפרנקים, הצלבנים היו מסוכסכים בתוכם, וכשהם הגיעו לאיזושהי מסה קריטית, כמו שקרה באקו, הם פשוט שחטו אחד את השני. והתבצרו אחד כנגד השני. אז מה בצע לנו בעיר פרנקית כשכולם הורגים אחד את השני? והאם הנוצרים המקומיים... עכשיו, אנחנו יודעים יותר על הלטינים, כי זה כתוב בלטינית, ויש יותר אנשים שלומדים לטינית מאנשים שלומדים קופטית, או גיאורגית, או ארמנית, ויכולים להיכנס לדברים האלה. יש גם פחות טקסטים, מסתבר. רוב הטקסטים הם לטינית או ערבית, וזה מה שאנחנו משחקים בהם בעיקר. אבל האם אנחנו, הגישה הזאת, אני לא בטוח שהגישה הזאת נכונה, אני חושב שאת צודקת, אבל אני חושב שזה אפשר לקחת את זה הלאה. אחד הדברים שנדמה לי, זה לא משהו שאני שואל עליו במבחן, אבל נדמה לי שהמצב הקיים בירושלים, שבו גם אם יש בידי מישהו את הכוח, לא תמיד, ובדרך כלל לא, אין איזושהי תרבות הגמונית אחת ששולטת בעיר. גם בימי הבית השני אנחנו למדנו על קבוצות ופלגים שלא הסכימו אחד עם השני, ואחד ניצח וניסה למחוק את מורשתו של האחר. ואנחנו יכולים לראות את זה, כמעט בכל, אם יש משהו שמאפיין את ירושלים, זה הרבה מאוד קבוצות שמנסים להכניס אותם תחת כותרת אחת, אבל הם לא עובדים כך. וכל אחד מנסה להגיע לאיזושהי הגמוניה, ותמיד יש מאבק ביניהם, מאבק על המרחב ומאבק על השליטה. וגם אם יש מישהו שיש לו את הכוח הצבאי והפוליטי כמו הצלבנים, לא בהכרח הוא שולט בכל דבר. וגם אם יש לו המון מקום לבנות מוסדות מאוד מאוד גדולים, לא בטוח שההגמוניה בעיר באמת הייתה לטינית.
זה לא בטוח. זה המסר הקטן שאני חושב שאפשר ללמוד מחלק מהשיעורים האלה שאנחנו עוברים עליהם עכשיו. אני חושב שזה גם היום, המצב בירושלים. יהודים, יש כאן יותר סוגים של יהודים מאשר בכל מקום אחר תחת השמש. ויש חלק גדול מהיהודים לא יסכימו לשבת במניין עם אנשים אחרים שקוראים לעצמם יהודים. אני אומר משהו שאנשים לא מכירים. ונוצרים, גם כן, יש לנו יותר סוגים של נוצרים ומוסלמים ששונאים אחד את השני. ואנשים מכל המינים ומכל הסוגים, יש כאן המון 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 קבוצות שקיימות תמיד. ולעיתים נדירות יש באמת תרבויות, בתקופות נדירות. אפילו בתקופה הביזנטית שבנו כנסיות וזה, הוויכוחים הגיעו עד שפיכות דמים. על מה הוא האל ואיך הוא מתנהג ומה הוא השילוש ומה הוא הבן ומה היא רוח הקודש. נחזור למחווה. דיברנו על הפעולות של סלאח א-דין באסלום המרחב, על הבאת המנבר. באופן כללי, אם אנחנו לוקחים, הבאתי כאן רשימה של דברים, אני, חלק מהדברים האלה הם על עבודה שאני עובד כבר יותר מדי זמן, על הביוגרפיה של ירושלים בתקופה בימי הביניים, בין המאה ה-11 למאה ה-15. הוא הקים, רוב הדברים שסלאח א-דין עושה זה לא בנייה מחדש באופן מוחלט, אלא לקחת מקומות, הרבה פעמים מקומות סימבוליים לטינים, ולהפוך אותם למוסלמים. הוא הקים, כאן זה, הוא לקח את הכנסייה הצלבנית הזאת, שנותרה שלמה עד היום בזכות זה, הוא הפך את כנסייה סנטה אנה למדרסה, חלק ממנזר, שנמצא סמוך לשער הריות, הפך אותה למדרסה מוסלמית. הוא לקח את הארמון של הפטריארך של ירושלים, והקים שמה חנקה. ריבת, מקום למיסטיקנים סופים. היום זה בית ספר שמי שמנהל אותו לצערי הרב זה אנשים בעלי אוריינטציה סלאפית. הוא הקים מחנה בתחום כנסיית הר ציון. הוא אסר כניסת נוצרים להר הבית, חסם את הכנסיות מול כנסיית הקבר. הוא רצה, היו גם כאלה שרצו להרוס את כנסיית הקבר, אבל סופו של ויכוח הוחלט שלא להרוס את הכנסייה אלא לחסום את שעריה. הוא הקים מחדש את חומות ירושלים בבנייה הרבה יותר מסיבית מהקודמת. על פי מקורות סורים, ראינו קודם, אספניו מדבר על 15,000, מקורות סורים מדברים על 5,000, רובם נוצרים מזרחים כדי שיבנו את החומה, ולא 15,000 כפי שכתב אספניו. עוד כמה אלפים היו משוחררים לגמרי. אז אנחנו יכולים לראות את הכנסייה הזאת, כנסייה סנטה אנה, הבניין המרכזי בעיר שנותר מן התקופה הצלבנית והמשיך להתקיים עוד איכשהו, זה הבניין של בית החולים, הבניין של המוריסטן, הבניין של ההוספיטל הצלבני. הוא התיר בהתחלה לאנשים לגור שם, אחר כך הושיב שם את הבן שלו, אחר כך העניק חלקים ממנו לבן אחר. הנה כאן מישהו שאל אותי על המבנה של המוריסטן, הראיתי את התמונה הזאת קודם. במוריסטן, באזור של המוריסטן יש שלושה שרדים של כנסיות. כנסייה אחת עומדת על טילה, כנסייה שנייה רואים אותה רק במרתף של איזה חנות, כנסייה שלישית עומדת על טילה, היא כנסייה היוונית אורתודוקסית. כאן בפעתי השוק ישנם כל מיני כמרונות ששייכים להוספיטל, אחד מהם נוקה לאחרונה וקראתם עליו בוודאי בכותרות. בית החולים עצמו היה בפינה הצפון, בית החולים היה בפינה הצפון מערבית של המתחם הגדול הזה, שכאמור נבנה בפורום. היום יש כאן מסגד שנקרא, מכנים אותו מסגד אומר, לא ניכנס לזה כרגע. הכנסיית יוחנן המטביל נותרה על טילה. ונותרה הכנסייה היוונית אורתודוקסית ואנחנו רואים אותה קיימת שם עד עצם היום הזה. האיובים, היורשים של סלאח א-דין, בעיקר לא היורשים שלו, הוא מת ב-93, הבנים שלו, מי שעלה לשלטון זה אחיו,
ובני אחיו, היורשים שלו נקראים היובי. הם שלטו בירושלים בעצם מ-1187 למשך משהו כמו 30 וכמה שנים. אבל גם להם לא היה מספיק כוח לשלוט בעיר המרוחקת והקטנה, וגם לא היה להם, ולמרות שסלח הדין עצמו בנה מחדש את החומות של העיר, הבן של אחיו, בן אחיו, אל מלאק אל מואבם, הרס את החומות ואת המגדלים של ירושלים, משום שהוא חשש שהמקום הזה, שירושלים הולכת להיכבש מחדש על ידי המוסלמים. הוא חשב שאין לו מספיק כוח לאייש את החומות, כמו שלצלבנים לא היה מספיק כוח, ולכן, כמו שאומר לנו אבן וואסל, אז החל אל מלאק אל מואבם להרוס את מגדלי ירושלים וחומותיה, שהיו בשיא כוחם ועוצמתם, וירושלים נותרה לא הרוסה מאז שסלח הדין הצילה מידי הפרנקי. וכל אחד ממגדליה היה כמצודה. והוא כינס את הסטטים כדי לחפור מתחת לחומות ולמגדלים ולהרוס את כולם, זולתי מגדל דוד שאותו הותיר בלתי פגוע. האיובים בונים את ירושלים והורסים אותה, הם לא בונים בניינים. הם לא בונים רוב המוסלמים. מוסלמים מתחילים לחזור לירושלים, לשרת בהר הבית, אבל עיר מוסלמית של ממש לא נבנית באותם 30 שנה שהאיובים שולטים בעיר. כעבור 30 שנה, שוב, זה אפיזודה שהבאתי אותה, היא נמצאת במצגת למי שרוצה, אבל אני לא רוצה להיכנס אליה באריכות. בשנת 1229 נחתם חוזה שלום בתל אל-ג'ול, בשפלה בין שליט מצרים ופרידריך השני, בעלה של יורשת העצר, שהיה שליט סיציליה, קיסר גרמניה וקיסר רומא הקדושה, והוא חותם הסכם עם השליטים לגבי ירושלים, הסכם שהוא, אם תרצו, חלומו הרטוב של ג'ון קרי, ושל, איך קוראים לו, של קלינטון לפניו, ושאי אפשר להבין אותו במציאות הגיאוגרפית של היום, אבל אפשר להבין אותו במציאות הגיאוגרפית של השיעור הקודם. הוא מחלק את ירושלים. הר הבית למוסלמים, כל שאר העיר לנוצרים. זה משהו שקשה לנו להבין, אלא אם כן יש לנו את התמונה. אתם זוכרים את התמונה הזאת שהראיתי קודם בראש? הר הבית כאיזשהו אקרופוליס, מוקף בחומה, מבודד ולא קשור לכל היתר, וכל העיר עומדת על הגבעה שממול. עיר כזאת אפשר לחלק. אי אפשר לחלק את ירושלים עתיקה היום. אם ג'ון קרי הוא בלעדה. אבל, צערי או לשמחתי, זה לא חשוב כרגע. אבל עיר שיש בה אקרופוליס ומנגד יש גבעה שיש בה תושבים נוצרים, לחלק אותה בין נוצרים למוסלמים, זה אפשר. ומסגד אל-אקצא הידוע, כתוב בתעודה, הידוע כמקדש שלמה, כיפת הסלע הידוע גם בשם טמפלום דומיני, וכל רחבת הר הבית יישארו בידי שומרים מוסלמים שיערכו בהם תפילות וישמיעו מהם את קריאותיהם. המפתחות של הר הבית יישארו בידי שומרים מוסלמים. למוסלמים ניתנה הזכות לעלות לבית לחם ללא הפרעה, ולפרנקים ניתנה הרשות לעלות למקדש אדוני לשם עריכת תפילותיו, בתנאי שיתייחסו למקום בכבוד. זכויות השיפוט בירושלים תהיה בידי מוסלמים. בסכם פשוט, איפה ג'ון קרי, למה הוא לא לומד היסטוריה? החלוקה הזאת, פטריארך ירושלים כותב לאפיפיור, כי מאחר והעיר ירושלים לא הוחזרה בשלמותה לפולחן הנוצרי, החלטנו בצד יהודי דבר, מלהימנע מלתאר את הכנסיות ולערוך בהן תפילות עד אשר נבקש מאוד קדושתך, עצה והסכמה. עוד עושה הפטריארך על הצליינים מלענות לירושלים ולבקר את כנסיית הקבר. ב-1229 נחתם ההסכם, פרידריך הגדול השני מגיע לירושלים, מכתיר את עצמו על כנסיית הקבר, כיוון שהיה מסוכסך עם כולם, הוא לקח בעצמו את הכתר, שם אותו על הראש שלו, לא נערכה שום תפילה, כי הוא היה מוחרם על ידי האפיפיור, מסיבות שלא ניכנס אליהם עכשיו, נערכה קבלת פנים וכדומה, זה ממש לא חשוב. מה שקורה בתקופה שפרידריך נמצא בעיר, זה אותו דבר כמו קודם. יש שליט
יש שליט של יש שליט של העיר שהוא שליט לטיני, שליט פרנקי, הוא שליט מטעם הונשטאפן, מטעם פרידריך השני. רוב התושבים של העיר, העיר הם נוצרי. לעיר אין חומות, לאף אחד אין כסף ואין כוח להקים חומות לעיר, ובטח לא לעיר מחולקת. הדבר היחידי שמנסים לבנות, מנסים לבנות מצודה. לבנות מחדש מצודה, וכנראה שבונים את המצודה הזאת. הצלבנים. הצלבנים של פרידריך. בונים מצודה. איך בדיוק נראתה המצודה הזאת? אנחנו לא יודעים. אבל הראשונה בתולדות העיר בנו בצמוד למגדל דוד, למגדל הגדול של מגדל דוד, בנו איזושהי מצודה. איך היא נראתה? אנחנו לא יודעים. אנחנו רק יודעים שהייתה קיימת. מה עוד אנחנו יודעים? מה עוד אנחנו יודעים? שב-1239 כובשים המוסלמים את ירושלים, והם מוצאים שמה מצודה. זאת, היא לא נראתה כמו המצודה שיש לנו היום. היא הייתה מצודה קטנה יותר, אבל הנה אני מביא כאן טקסט של מקריזי שאומר בשנת 1239, בזמן הסכסוכים שהפרידו בין הנסיכים האיובים, בנו הפרנקים מצודה קלה בירושלים וקשרו אותה למגדל דוד כאחד המגדלים של הקלה הזאת. מגדל דוד, מוסיף מקריזי, שהוא היסטוריון חשוב של התקופה, מגדל דוד לא נהרס כאשר אלמלק אל מואב הם סיבה לארץ החומות של ירושלים. כששמע אלמלק נס לדאוד על הקמת המצודה, הוא עלה על העיר, כבש אותה והרס אותה. קודם היה שם רק מגדל וכנראה ארמון של מלך, אבל גם במקורות הלטינים וגם במקורות המוסלמיים מתוארת מצודה שבנו הלטינים בירושלים בשנת 1239. המצודה הזאת נהרסה על ידי המוסלמים. והעיר שקעה למשך 50 שנה לתקופה שקרה במעט מאוד. בעצם במהלך המאה ה-13 ירושלים היא עיר עוד יותר קטנה מהמאה ה-12. אין לה פטרון למעשה. העיר יושבים בפרנקים, יושבים במוסלמים, אחרי שהם נכבשים חוזרים הצלבנים, לא, אבל העיר היא לא קורה בה שום דבר. גם הסידור הזה של חלוקה הוא לא ממש עובד. אנחנו קוראים למשל אצל אבן ווסל שאומר, אומר שהוא בדרכי למצרים נכנסתי לירושלים וראיתי את הנזירים והכמרים בסלע הקדוש. עליו היו בקבוקים של יין ששימשו למיסה ופעמון נתלה על מסגד אל אקסה. מה אומר המוסלמי הזה כשהוא בדרך לירושלים, הוא חי באותה תקופה, הוא אומר, עזבו את החלוקה הזאת של העיר. הנוצרים האלה מחללים את הקבר, את הסלע הקדוש, מחללים את כיפת הסלע. בקיצור, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה יותר מדי, כי אני רוצה להגיע לחצי השני של הסיפור הזה שאותו אני מספר. ב-1244 מגיע שחקן חדש למשחק, שבטים שנדחקו מאימת המונגולים והגיעו לארץ ישראל. הם שוחטים את שרידי הפרנקים שהיו בעיר, הורסים אותה, והעיר נכנסת לתקופה שבעצם קורה בה מעט מאוד. ואם אנחנו רוצים להבין עד כמה קורה במעט מאוד, אנחנו מתבוננים באיגרת שכתב הרמב"ן שביקר בירושלים בראשית שנות ה-60, של 1260. הוא כותב, ירושלים יותר חרבה מן הכל, וארץ יהודה יותר מן הגליל, ועם כל חורבנה היא טובה מאוד, וישביה קרוב ל-2000 ונוצרים בה כ-300, פליטים מחרב הסולטן, ואין ישראל בתוכה. כי מעט באו הטטרים ברחו משם, ומהם שנהרגו בחרבם, רק שני אחים צבאים קונים הצביעה מן המושל, ואליהם יאספו עם מניין מתפללים בביתם בשבתות. במילים אחרות, העיר אין בה תושבים, יש בה כמה מאות, 2,000 נוצרים, יושבי הקרוב ל-2,000, נוצרים מתוכם 300, פליטים מחרב הסולטן. אם אני רוצה לסכם את הדבר הזה, לפני שאני עובר למה שקורה בסוף המאה ה-13 ובתקופה הממלוכית, אנחנו יכולים לראות כאן במפה הזאת שאני הכנתי את הבנייה בתקופה האיובית בירושלים.
זאת לא בנייה למעשה. כאן זאת כנסייה הצלבנית שהפכה להיות למדרסה איוב. כאן זה הארמון של הפטריארך שהפך להיות גם כן לסוג של מדרסה, לסוג של בית תפילה. כאן יש איזשהו בניין מוסלמי גם כן מפוקפק, כנראה שבמורסטן היו שני בניינים. כאן יש לנו עוד בניין במדרון. בעצם רוב הבנייה המוסלמית האיובית בירושלים היא תיאור וישוב מחדש של הבניינים הלטינים שהיו קודם. וכאן אנחנו מתחילים להתקרב לחלקו השני של השיעור הזה, שהוא יהיה פחות ארוך מחלקו הראשון. תקופת הפריחה שתבוא לירושלים בשלהי המאה ה-13 ובראשית המאה ה-14, בתקופה שאנחנו מכנים אותה התקופה הממלוכית. כמה מילים על התקופה הזאת. מי שלמד בהיסטוריה של האסלאם אצל חברי ראובן אמיתי ואצל אחרים ודאי למד על זה עד שיצא נשמתו. כאן אנחנו נסתפק בשני משפטים. הממלוכים זה מעמד פוליטי שמזוהה גם עם מוצא אתני ועם מקצוע. ממלוכים זה סוג של מעמד שהיה קיים באסלאם עוד מהתקופה המוסלמית הקדומה יחסית ומגיע לסיאו במאות ה-13 וה-14, אבל בעצם בצורות מסוימות הוא מגיע עד למאה ה-19 וה-20. זה מעמד של אנשים שעוד בהיותם ילדים יועדו להיות אנשי צבא ומלחמה וחונכו בבתי ספר מיוחדים שלימדו אותם גם קרוא וכתוב וגם את אומנות המלחמה. בשלבים המוקדמים הם היו משמשים שומרי ראש של השליטים, הם היו נקנים בכסף מלא כשהם הגיעו לגיל המלחמה, והם היו משרתים של אדונים שהעסיקו אותם. חלק גדול מהממלוכים של ימי הביניים, כאמור, כולם חונכו למעמד הזה עוד מאותם ילדים, רבים מהם היו בעצם סוג של עבדים, מעמד של עבדים, הם נמכרו עוד באותם ילדים, חונכו, וכשהגיעו לבגרות הם שרתו את מי שקנה אותם. חלק גדול מהם הגיע בשלבים המוקדמים, חלק גדול מהם היו טורקים במוצאם עד אמצע המאה ה-14, רובם היו טורקים. מאוחר יותר רובם היו קווקזים, צ'רקסים, צ'צ'נים, גיאורגים וכדומה. חלקם היו מקבוצות שהיו נוצריות, חלקם מקבוצות שהיו מוסלמיות. כולם הגיעו לבתי ספר של ממלוכים. אנחנו לא מכירים כל כך את הממלוכים של סוריה, אבל אנחנו מכירים את הממלוכים של מצרים. היה להם בית ספר מיוחד ברודה, באי של הנילוס. שם לימדו אותם קוראן, לימדו אותם קורא וכתוב, והפכו אותם ולימדו אותם את כל תורת המלחמה. הם ידעו לעשות דברים שאנשי מלחמה ידעו אז באותו זמן, לרכב על סוס, לירות בחץ וקשת, שני דברים שאני לא יודע לעשות, ולעשות את שני הדברים האלה ביחד, שזה נראה לי גובל בקסם, גם לרכב על סוס וגם לראות וגם לפגוע. הם היו אנשים שיכולותיהם הצבאיות היו גבוהות ביותר. נאמנותם הטבעית הייתה לבני המחזור שלהם בבית ספר לממלוכים.
כשהם הגיעו לבגרות, הרבה פעמים הם נמכרו עוד בתור ילדים, פעמים אחרות הם נמכרו כשהם הגיעו לבגרות, ועשו קריירה שהיא בדרך כלל קריירה חד-דורית. על פי המקובל, וכך זה נכתב אצל אבן חלדון בטקסט מאוד מפורסם שלו, ממלוק יכול להיות רק בן למשפחה של נוודים. הילדים שלי לא יכולים להיות ממלוקים, יותר מדי סמארטפון, יותר מדי טלוויזיה, יותר מדי פינוק, רק אנשים שרגילים ללכת אחרי הבהמות בנדודים, שרגילים לחיים קשים, לחורפים קרים, רק אלה שקיבלו את זה יכולים להיות לוחמים טובים של ממש. לאיובים היו גדודים של ממלוקים ששרתו אותם, לסלאח א-דין וליורשיו, סלאח א-דין אל איובי ויורשיו האיובים, ועוד לפניו היו ממלוקים רבים. ב-1250 הם בעצם כשהשליט האיובי האחרון בעצם יש בעיית ירושה, הם תופסים את השלטון והופכים להיות לשליטים של מצרים. השלטון שלהם בהתחלה רופף, אבל מאוחר יותר הם מצליחים באחת המשימות הצבאיות הקשות ביותר של המאה ה-13, שחלה באותה תקופה שירושלים נמצאת בירידה. הם מצליחים בקרב, שאף אחד לא הבין איך הוא נגמר ככה, הם מצליחים לעצור את הכוח הצבאי המיומן, המאורגן והדורסני ביותר של המאה ה-13 אולי בעולם. הם מצליחים לעצור את המונגולים בקרב שנערך ליד עין חרוד, בעין ג'לוט, והפכו איפסו פקטו, מזה שהם הצליחו לנצח במלחמה, לא רק לשליטים הצבאיים של מצרים, אלא גם לגיבורים, מגיני האמונה, מגיניה של מצרים, מגיני העולם, לסוג של משחררים. רובם גם מבינים את הערך הגדול של הדת המוסלמית, למרות שחלקם הגדול לא היו רבנים גדולים בכל מה שקשור לאמונה. הם השקיעו מאמץ גדול בפיוס ובהענקת מתנות לאנשי הדת, בבניית מוסדות דת וביצירת מעמד של אנשי דת שתומכים בהם. קשר שבין דת למלחמה. כאמור, הם עולים לשלטון בשנת 1260 מצליחים לבלום את המונגולים בעין חרוד, ובשנים הבאות הם נכנסים למלחמות גם עם הצלבנים שהיו עדיין באזור החוף בארץ וגם עם כוחות אחרים, ובסופו של דבר לקראת שנות ה-80 וה-90 של המאה לייצב את השלטון שלהם במצרים ובארץ ישראל, והחל מסוף המאה ה-13 ועד לשנת 1516 הם שולטים בארץ. תקופה של 250 שנה. טענה, בתקופה הזאת של 250 שנה, ובעיקר החל משנות ה-80 של המאה ה-13 ועד לסוף המאה ה-14, נגיד עד לאמצע המאה ה-14, נהנים הממלוקים גם לא רק מהכוח הפוליטי והצבאי שלהם, הם נהנים מאחת התקופות היותר טובות בתולדות הארץ. למה אני מתכוון אחת התקופות היותר טובות? כשאנחנו בוחנים את המפה הארכיאולוגית של הארץ, את הסקרים הארכיאולוגיים של הארץ, יש בישראל אגודה לסקר ארכיאולוגי של ישראל, שמשנת 63 ועד היום, 50 שנה מבצעת סקרים, שרובם עברו מחשוב, והיום אנחנו יכולים להשוות את המפות ולהגיד מתי היו תקופות פריחה ומתי לא היו תקופות פריחה בארץ. בהיסטוריה ההיסטורית של ארץ ישראל, ב-2000 השנים האחרונות, ישנן שתי תקופות בולטות במספר היישובים, בכמות החרסים, במספר הבתי החווה, בעוצמת העיבוד ובתפרוסת שלו. שתי תקופות. אחת זאת התקופה הביזנטית,
ולא פוחתת ממנה, ולפרקים אף עולה עליה התקופה הממלוכית. התקופה הממלוכית היא תקופה שלא כל כך שמנו אליה לב, יש לנו מעט מאוד מומחים לתקופה הזאת, אבל בתקופה שבין 1300 ל-1350, כשאנחנו בודקים את המפה של הארץ, אנחנו מגלים כמות גדולה מאוד של יישובים חקלאיים. חדשים. או מחודשים. זאת ועוד. אנחנו מגלים תופעות כמו עליית תחומי עיסוק שלא היו מקובלים קודם. אחד מתחומי העיסוק שלא היו מקובלים קודם, הוא קצת מפתיע בארץ כמו ישראל. הארץ הופכת להיות למוקד לגידול כותנה. כותנה. יש כאן קיבוצניקים? אתם מגדלים כותנה? אתם מגדלים כותנה אצלכם במשק? פעם כשהייתי קטן קראו לזה הזהב הלבן. פעם, זה היה נכון. מה מאפיין כותנה? מה מאפיין גידול כותנה? המון מים. המון מים. נכון שהכותנה של היום זה לא הכותנה של פעם, אבל זה נכון לכל דבר. שום דבר היום הוא לא דומה למה שהיה פעם. הכותנה עברה השבחה ושינוי ומה שאתם רוצים. אבל תמיד גידלו כותנה במקומות שהיה בהם הרבה מים. והכותנה פתאום מופיעה במאה ה-14, והארץ הופכת להיות יצואנית כותנה. תכף נראה מה זה עושה לירושלים. זאת ועוד. תכף ניכנס לזה. אחרי 350 שנה, שבהן לא היו מים זורמים בירושלים, באים הממלוכים ומתקנים את אמת המים לירושלים. ואמת המים מזרימה מים לירושלים, נבנים בבתי מרחץ, חלק גדול מהתרופאון מתחיל להיות מיושב מחדש, מזרקות. ואתה שואל את עצמך, האם קודמיהם, הצלבנים, האיובים, הפטמים המוחרים, פשוט לא היו קומפטנטים מספיק כדי לתקן את אמת המים לירושלים? שאלה. עכשיו אתה בא גם לקהיר. פעילות מומלצת, כשקהיר תחזור למה שהייתה פעם, זו אחת הערים האהובות עליי. אתה רואה מה שקורה בעיר בתקופה הממלוכית. עוצמת הבנייה, גודל הבנייה, וזה לא כסף שהגיע כמו בירושלים הצלבנית, כסף שהגיע בחלק גדול ממנו בחוץ, על ידי צללים. זה כסף פנימי. לראות את המדרסה את המדרסה של נאסר מוחמד אבן קלעון, זה דבר שמעורר השתאות, לא פחות. אז משהו קורה בסוף המאה ה-13, לא רק בירושלים, אני אומר שהוא חלק מאיזשהו תהליך, ואת התהליך הזה אני רוצה לתאר. אני אומר את זה גם כי חלק גדול, יש כמה מחבריי הטובים ביותר, הם מומחים לתקופה הממלוכית, והם מומחים להיסטוריה פוליטית. ואז הם אומרים, בזמנו של בייברס, או בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלעון, או בזמנו של אסרף חליל, אני אומר, לא. זה לא עניין פוליטי. כמו שבאמצע המאה ה-11 ירושלים לא דואכת בגלל שיש שלטון לא קומפטנטי ששולט בארץ. אותו שליט שלט 10 שנים קודם, שלט ב-1153 ושלט 10 שנים אחר כך. האם הוא איבד את הקומפטנטיות שלו? לא. התנאים הסביבתיים מסייעים לעלות ולרדת. אז אם אנחנו מדברים על שקיעתה של ירושלים במאה ה-11, אנחנו יכולים לדבר באותה מידה על תחילת העלייה של ירושלים במאה ה-11, בראשית המאה ה-14, סוף המאה ה-13, בראשית המאה ה-14, פריחה שנמשכה עשרות רבות של שנים.
היא הופסקה סביב 1347 באסון נורא, שאנחנו מכירים אותו מאירופה, אבל הוא פגע גם בירושלים, במגפה השחורה. אבל הוא חיסל חלק גדול מאוכלוסייתה של ירושלים, לקח לה עוד זמן להתאושש, אבל היא מתאוששת אחר כך. את עזה למשל, עזה למשל לא כל כך מהר התאוששה בזה. אבל אנחנו מדברים עכשיו על התקופה שבין סוף המאה ה-13 וראשית המאה ה-14. אבל אני רוצה עוד פעם להגיד בהמשך לשאלתה של... אני לא שומע. שירה. המשך לשאלתה של שירה. כשאנחנו מדברים על ירושלים הממלוקית, אנחנו מדברים על ירושלים בתקופה הממלוקית, אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו שואלים. האם אנחנו מדברים על ירושלים בתקופה הממלוקית, ואז אנחנו מתייחסים לכולם. או שאנחנו מדברים על הממלוקים בירושלים, ואז אנחנו מדברים על קבוצה מסוימת. אתם איתי או שאני מדבר עם עצמי? האם אנחנו מדברים על ירושלים הממלוקית? האם הממלוקים זה שם של תקופה או שם של קבוצה שיש לה פעילות מסוימת? אני הבאתי את הדבר הזה כי יש ספר פנטסטי, גם כן כמו הספר של פרינגל, ספר שנקרא ממלוק ג'רוזלם, שכתב אותו בורגוין ב-1987. זה גם כן ספר כזה שיצא במימון המלך חוסיין. ספר מדהים, באמת. בניין, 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 מנותח ארכיטקטונית. אבל אתה מסתכל בו ואתה אומר, יש רק בניינים מוסלמיים ציבוריים בירושלים. אין שום דבר אחר. אבל רגע, אנחנו יודעים אם זה הר הבית, ואם אלה הבניינים הממלוקים שנבנו מסביבו, אנחנו יודעים שכאן, בחלק האפל של הירח, יש המון בניינים נוצריים. מה קורה איתם? ההתייחסות המסורתית שלנו, לתקופות שבהם ירושלים היו בה כמה תרבויות, הוא להפנות את הזרקור לקבוצה תרבותית אחת ולהתעלם מקבוצות תרבותיות אחרות. להסתכל על ההגמוניה ולשכוח מה שקורה מסביב. אבל העיר היא לא עובדת רק בתרבות ההגמונית והחזקה והפוליטית. העיר היא דיאלוג מתמיד בין מה שקורה כאן למה שקורה שם. מה שקורה כאן הוא מדהים. כשאנחנו בוחנים, עוד אני אחזור למפה הזו, כשאנחנו בוחנים מה שקורה מסביב להר הבית, או כשאנחנו בוחנים את מה שקורה בכל העיר כולה. כי העיר לא ריקה, והעיר מגיבה, לא העיר, האנשים שחיים בעיר מגיבים למה שעושה השלטון. אבל מה שאני אטען, זה שכל האזור הזה, שקודם ראינו אותו למרגלות האקרופוליס של הר הבית, כל האזור הזה נבנה. עכשיו אנחנו יודעים, אתם יודעים, מהציור התלת-ממדי שהראיתי לכם קודם, שהבנייה של כל העוצמה העירונית הזאת כרוך בהתגברות על מכשול טופוגרפי כמעט בלתי עביר קודם. המרחק בין הרחוב הזה לזה, זה שזה מראה את זה במפה, זאת טעות. בין הרחוב הזה לפה יש לנו 20 וכמה מטר גובה. כדי לבנות את זה צריך לעשות אחת מהשתיים. או לבנות מעלות שעולים בצורה כזאת, או להקים את כל הבנייה הזאת על גבי פודיום ענק, על בסיס ענק שתומך בכל מה שנמצא למעלה. כדי להקים את כל הדברים האלה, צריך השקעות שהן כמעט ממלכתיות בגודלם ובעוצמתם. זה לא דבר שמישהו בא ובונה בית. האם יש פודיה ענקים כאלה, בסיסים ענקים כאלה באזור הזה? בוודאי שכן, תכף נראה. לא את הכל נראה. אתן לך דוגמה אחת, דוגמה אחרת אני אדבר לאחר כך. מישהו כאן היה במנהרות הכותל? אתם מכירים את המודל של המקדש? הוא אחת הפסגות של הסיור, יש שם במקום המודל של קודש הקודשים, ואתה עומד, יש שם חדר עצום כזה, ואתה רואה, כולם מסתכלים על קודש קודשים, ואף אחד לא מסתכל על החדר העצום. אבל החדר העצום נבנה בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלעון, כדי לתמוך במדרסות שנמצאות מלמעלה. זאת אומרת,
כדי לאפשר את הדבר הזה, בנו בנייה עצומה שמישהו מימן אותה בכסף אדיר שהגיע ממקום אחר. תכף נדבר על זה. אז אני אומר קודם כל, סכם את הדברים עד כה ונאמר. בסוף המאה ה-13 ובראשית המאה ה-14 עוברת הארץ כולה בכלל וירושלים בפרט, עוברים תהליך של בינוי ושל צמיחה, שקשורים בוודאי גם לקומפטנטיות של השליטים, כמו שאומרים החברים שלי מהחוג להיסטוריה של האסלאם ומזרח תיכון, אבל גם הם קשורים לתופעות שהם יצרו את האקלים, literally, שבו אפשר היה לצמוח בצורה כזאת. במהלך התקופה הזאת הביאו מים לירושלים ובנו את הרובע המוסלמי, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. בואו נסתכל עוד קצת. ראינו את זה, זאת הבנייה בזמנו של סלאח א-דין של האיובים, בעצם עד 1280 כמעט ואין בנייה מוסלמית מחוץ להר הבית של ירושלים. הבנייה מסביב, הבנייה המוסלמית בירושלים, אני עכשיו עוסק במוסלמים, הבנייה המוסלמית בירושלים מתחילה בשנות ה-80 של המאה ה-13. בזמנם של שליטים, שמי שלא מתעניין בצלבנים, זה לא אומר לו, לא אומר לו הרבה, זה קלעון, ואל אשרף חליל מכניע אקו, מכניע הממלכה הצלבנית. הם שבונים בניינים שנבנו בסמוך, במקומות שבהם החומה נמוכה יחסית, מצפון, ובסמוך לשלוש הכניסות שדרכן קל להיכנס להר הבית. זה, תכף אנחנו נראה את זה קצת בצורה יותר מפורטת, בשנות ה-80 וה-90 של המאה ה-13. אלה הכניסות שדרכן ניתן היה להיכנס להר הבית, כאן זה הגשר של רחוב השלשלת. שוב אני חוזר ואומר, זה היה המבנה התלת-ממדי שדיברנו עליו קודם, שאפשר הסכם בין מוסלמים לצלבנים, שמנע בנייה של רוב המוסלמים בצמוד לכל הסיפור הזה. כאן זה נמוך יחסית, וכאן זה נמוך יחסית, כאן אנחנו רואים את הבנייה הצלבנית, את כיפת הסלע, את המנזר ששירת את כיפת הסלע בתקופה הצלבנית, את ארמון המלך הצלבני שהפך להיות המרכז של הטמפלרים, את המבנה הזה שאתם ראיתם אותו מבחוץ, את השער המשולש, את השער הכפול, זה האזור של הר הבית בתקופה הצלבנית. אבל אנחנו רואים שעד ראשית המאה ה-14, אני מצטט כאן מנוסע שביקר, לא, ב-1344 הוא כותב, certain Englishman. On the city side stands the temple of the Lord, enclosed by high walls like a fort. בצד העיר, on the city side, לצידי העיר, ניצב המקדש של האדון, זה זה. מוקף בחומות כמו מבצר, שהמתחם הסגור שלו נראה כמו מנזר גדול, שממוקם גבוה מעל האדמה, שאליו אתה עולה במדרגות. זה לא המצאה שלי. צריך לראות עיר בתלת ממד. אתמול, במסגרת ההכנות לסיור שלכם שבוע הבא, עשינו את הסיור הפוך מכל מיני סיבות. וואלה, כשאתה רואה את זה במפה זה אחלה, אבל כשאתה עולה מהעיר לפסגה של הר הזיתים עם אנשים שצעירים ממך ב-20-30 שנה, אתה רוצה לראות מפות בתלת ממד, כי אתה הולך מאחוריהם ומתנשף. נמשיך ונראה מה. בסוף המאה ה-13, אנחנו מתחילים לראות את תנופת הבנייה הגדולה, את תנופת הבנייה הגדולה שבונים הממלוקים בירושלים. בונים כאן איזשהו, היה מסגד קודם עוד מהזמן האיובי שנהרס, משקמים אותו. עוד מדרסה בית ספר למודי דעת 1279, 1298, 1295. אבל השיא הבנייה, הוא בתקופה שבין 1309 ל-1341-42.
יש לנו התחלה של בנייה, את ארבעת הבניינים האלה, שנבנו עוד בזמן הממלוקים של סוף המאה ה-13, אבל במאה ה-14, במחצית הראשונה של המאה ה-14, תראו כאן שישה בניינים. התקופה היא תקופה של שלטון של אחד, נאסר מוחמד אבן קלעון. ספרים נכתבו עליו. הוא היה שליט ששלט שלוש פעמים. פעם הראשונה עולה לשלטון בתור ילד, והתעמרו בו, וקלעו אותו, ועינו אותו, והרעיבו אותו. פעם שנייה בתור מתבגר, וזה המשיך להיות אותו דבר. בפעם השלישית הוא יצא מקלעו, שחט את כל אלה שהתעמרו בו, ונהיה אחד השליטים, לדוגמה, של המאה ה-14. נאסר מוחמד אבן קלעון בנה אמות מים בדמשק, ובעזה, ובחברון, ובירושלים. המעשה הכמעט ראשון שלו, אחרי שהוא שוחרר מהכלא שלו בקרק, המעשה הראשון זה לשחוט את כל אלה, לדאוג לכך שכל אלה שהתאמרו בו ימותו, המעשה הכמעט ראשון שלו, אני מפריע משהו? המעשה הכמעט ראשון שלו זה היה להורות על בנייה מחדש של אמת המים שמולכה לירושלים. ובכתובת שנמצאה, כמעט תמיד בכתובות מוסלמיות כתוב מי בנה ומי שבנה בפועל לוקח את העניין על עצמו. בכתובת שנמצאה ליד בריכת הסולטן ומתאר את הבנייה, לא מתואר אף אחד. נאסר מוחמד אבן קלעון עצמו, הוא ולא שליח, הוא ולא שרף, הוא הורה להקים את האמה והסיר את הבושה מירושלים. הקמת אמת המים לירושלים אפשרה את הגידול שלה, אבל הוא לא הסתפק בכך. שלושה מהממלוקים הכי חשובים שלו, אנשים שהוא טיפח, אחד מהם היה נוצרי מומר, שנחשד שהוא עדיין נוצרי בשם אל-קרים, שהוא בנה את הקרימיה ב-1319. אחד אחר היה איש אמונו, טנקיז, ששתי הבנות שלו התחתנו עם שני הבנים של אל-נאסר מוחמד. הוא בנה מדרסה שנקראת טנקיזיה. והשלישי, ג'אולי, שהיה המושל של עזה, שבנה גם כן מדרסה בירושלים. כל האנשים הכי חשובים בקהיר ובארץ ישראל באו לבנות כאן בירושלים, לבנות כאן בניינים. הכסף הגיע, בנו אמה. האמה הזאת, תכף נראה למה היא הובילה. אבל הוא לא יספק בזה. הוא ואנשים מטעמו, קרים אדין, ג'אולי וטנקיז, בנו כמה מהבניינים החשובים ביותר בעיר. קודם כל, הוא הורה לבנות את המצודה. מצודת ירושלים, מגדל דוד, כמו שאנחנו רואים אותו היום, חוץ ממגדל דוד עצמו, חוץ מהמגדל ההרודיאני, כל המצודה כולה היא מעשה התקופה של נאסר מוחמד אבן קלעון. הוא בנה שורה של מדרסות, תכף אנחנו נראה אותם כאן. הוא בנה שוק לממכר כותנה ורובע צמוד לו, והוא בנה מדרסות בכל מיני מקומות של העיר. זה שוק עושה, תראו את הצפיפות של הבניינים בצבע סגול שנבנו בזמנו של נאסר מוחמד. אבל הדבר הזה, שוק עושה הכותנה, שיוצא מרחוב הגיא ועולה לאט לאט ודרכו אפשר להיכנס להר הבית, כל המרכז המסחרי הזה, כשהייתי ילד היו קוראים לדבר הזה פסאז' בהשפעה פריזאית. כל הפסאז' הזה נבנה בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלעון. זאת המצודה של ירושלים, כאן נמצאה כתובת ההקמה של המקום שנגנבה מאז, אבל הכתובת הזאת אומרת מתי הבניין הזה נבנה בצורה מפורשת. בואו נסתכל על הדבר הזה. כאן יש לנו, זה התוכנית, כאן יש לנו את שוק עושה הכותנה. בזמנו נבנתה המדרסה הזאת טנקיזיה, נבנתה המדרסה שממול סיידיה, נבנתה המדרסה השלישית אל ג'אוויליה, שזה מדרסה נוספת של ג'אוולי, נבנה סוק אל קיטנין, ונבנו בתי מרחץ פומביים שירושלים לא הכירה כמוהם מאות רבות
של שנים, ונבנה כאן גם חן, נבנה כאן מקום שמנקז אליו מסחר, ומסביב נבנו מגורים. זה הגלעין של הרובע המוסלמי כפי שאנחנו מכירים אותו היום. מרגע זה ואילך, מ-1309 ואילך, מתחילים לבנות עוד ועוד רחובות ולמלא בהדרגה את כל המרווח שבין רחוב הגיא לבין הר הבית. התוצאה היום היא שיש לנו בשטח הזה שבין רחוב הגיא להר הבית אזור שהוא ממלוכי לגמרי. אני לא מכיר הרבה דברים כאלה בעולם. אתה הולך רחוב אחרי רחוב אחרי רחוב אחרי רחוב, הכל לימי הביניים, הכל מ-14-15. לפעמים יש איזה דבר טורקי שמתגנב שם פנימה. אבל זה נוף ימי ביניים עם ממלוכי, שכמוהו אתה מוצא קצת בקהיר, קצת בדמשק, דמשק לא הייתי ולא בטוח שנשאר הרבה, אבל חלב ומקומות אחרים. אבל תראו איך שזה נראה, איך נראה הגלעין שממנו תתפתח בסופו של דבר, הרובע המוסלמי. שוב, אותו דבר כמו מנהרות הכותל, צחוק קטן של הגורל. זה נמצא, הדבר היפה הזה נמצא מתחת לבית כנסת שנקרא אוהל יצחק. אוהל יצחק, לפני שהוא חודש ונבנה, לא רחוק מרחוב השלשלת, ביצעו בו חפירות ארכיאולוגיות שנעשו במימון של תורם גדול של חפירות ובנייה בירושלים, שעשה את עונו בארצות הברית. החופרים צרפתי וישראלי ממוצא ערבי עבדו כאן ועשו עבודה יוצאת מן הכלל בחפירות מתחת לבית כנסת אוהל יצחק. התורם רצה שהם ירדו כמעט עד הסלע. אני בחיים שלי לא ראיתי השקעה כזאת של בנייה תת-קרקעית שאחר כך יושמה גם בעיר דוד. וצחוק הגורל, ותמיד צריך להיות מוכנים לדבר הזה, מה שהם מצאו זה אחד מבתי המרחץ הממלוכים היותר יפים שנבנו אי פעם בירושלים. הכוונה הייתה, אני משער, שהכוונה הייתה להשקיע את הכסף הזה כדי למצוא דברים אחרים, אבל נמצאו כאן דברים מיטב של הארכיטקטורה הממלוכית של ירושלים. זה החדר הפושר של בית המרחץ הזה שהתגלה מתחת לקרקע. מתחת לבית הכנסת אוהל יצחק. כאן. רחוב הגיא הוא נמצא כאן. זה לא בדיוק הרובע היהודי, בואו נגדיר את זה באופן טיפה יותר זהיר, הוא נמצא כאן איפה שהשפיץ שלה הזה. אני לקחתי את המפה של המוסדות, המוסלמיים והנוצרים של ירושלים, כפי שהיא נראתה בשנת 1450, לתאר לכם לפחות את המראה הביפולרי של ירושלים הממלוכית. יש לנו כאן רובע שהחל להיבנות ב-1309, החל להיבנות בהזרמה של אמת המים. אמת המים נכנסת לירושלים פחות או יותר כאן, זורמת לאורך קו הגובה הזה, וכאן נמצאים בתי המרחץ, והמים נכנסים גם דרך שער השלשלת וממלאים גם את בורות המים וגם את אגן הרחצה של הר הבית. אז אתם רואים כאן את הרובע המוסלמי כפי שהוא נראה במאה ה-15, ואתם רואים את הרובע הנוצרי איך שהוא נראה במאה ה-15. אין חומות לירושלים, אבל ירושלים של התקופה הזאת, לפחות בין 1300 ל-1350, ירושלים פורחת.
מה קורה ב-1350 ואילך בעקבות המגפה השחורה? אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה עכשיו, אני לא יכול להיכנס אליו בהרחבה, אבל אני אכנס למשהו, אני רוצה להיכנס למשהו אחר. ובכך אנחנו נסכם את השיעור, ואולי נקשור את זה לדברים שאתם ראיתם, אולי כן, אולי לא, במהלך הסיור שעשיתם בהר ציון וכנסיית הקבר. אני אתאר את הסיפור הזה בקצרה. ההקמה של הרובע המוסלמי של ירושלים התקדמה במהירות בין 1309 ל-1330. הרובע המוסלמי של ירושלים צומח בעיקר לצד מערב, אבל גם לצד צפון. כמעט כל שנה או כל שנתיים מסתיימת הקמה של בית ספר אחר שנמצא בצד הצפוני של העיר. באותם שנים עצמם, ולדעתי, אבל זה לא מחייב אף אחד, ברור שמבחינת הזמן זה אותם שנים עצמם. באותם שנים עצמם, שבהם נאסר מוחמד משקיע כספים עצומים בתוך ירושלים, גדולי הווזירים שלו בונים מדרסות בתוך ירושלים, הכסף העצום מושקע בירושלים, מתנהל מסע ומתן מאוד אינטנסיבי במישור אחר לגמרי. נציגים של גופים נוצריים מבקשים מנאסר מוחמד זכות להתפלל במקומות שהופקעו מהם בעבר, או מקומות שהיו שייכים להם בעבר, או מקומות נוצריים חשובים בעבר. זה מתחיל בנציגי ממלכת גיאורגיה שמגיעים לנאסר מוחמד אבן קלעון ומבקשים ממנו להתפלל במנזר היחיד שממש הופקע מנוצרים בירושלים והפך להיות למשהו מוסלמי. המנזר הזה ניתן להם והופך להיות למנזר גיאורגי, מה שפעם היינו אומרים גרוזיני, באמצע ירושלים. אתם בוודאי מכירים אותו, נסעתם לא אחת ליד החומות שלו. זהו מנזר המצלבה. מנזר המצלבה שבמשך מאות שנים אחר כך היה מנזר גיאורגי, וגם ישב בו המשורר הלאומי הגיאורגי שוטה רוסטבלי, וכתב את האפוס הלאומי הגיאורגי אותי אור הנמר. אחר כך זה עבר לידי היוונים, זה מנזר המצלבה. באותם שנים יוצאות ובאות לא פחות מחמש משלחות, וכנראה יותר, שמגיעות מממלכת ארגון שבספרד, מלך ארגון היה גם מלך סיסיליה, ממלך צרפת, מהאפיפיור. חמש משלחות הגיעו רק מארגון למצרים. תוסיפו לזה לפחות שתי משלחות של מלך צרפת, ועוד משלחות של הבאבא, של האפיפיור. אנחנו מגיעים לפחות לשמונה או תשע משלחות במשך אותה תקופה. הבקשה היא לאפשר ללטינים שבעבר, כמובן בתקופת השלטון הצלבני, אבל גם בתקופה שהעיר הייתה בתקופה של פרידריך השני, הם התפללו בעיר, היו להם אחיזות בעיר, לתת להם זכויות של תפילה בירושלים. הבקשה מוקדה בארבע מקומות בארץ. אחד זאת כנסיית הקבר, שני חשוב לא פחות זה הר ציון, שלישי זה בית לחם, ורביעי זה קבר מרים שאתם הולכים להיות בו ביום ראשון הבא. כנסיית הקבר, הר ציון, באותה דרגת חשיבות, ובית לחם, שלוש המקומות החשובים ביותר לנצרות באותה תקופה בארץ ישראל. וקבר מרים. חלק מהמשלחות הגזימו בבקשה שלהם. משלחת של מלך צרפת ביקשה לקבל את כל ירושלים, ונאסר מוחמד אמר להם, תראו, אם זה לא היה אסור על פי המנהג להלקות שליחים של מלך של מדינה אחרת,
הייתי מצליף בכם בכיכר העיר של קהיר, הוא גירש אותם מעל פניו. לאט לאט הלכו הדרישות ונהיו יותר ויותר מתקבלות על הדעת, ובסופו של דבר, ב-1332 נחתם הסכם. וההסכם הזה העביר לבעלות המסדר הפרנסיסקני את חדר הסעודה האחרונה וקפלת רוח הקודש בהר ציון, מקום החדשות. מה ש... היה שם איזה טיפוס אתמול בטלוויזיה ואמר, אז מה, ישו אכל, ישר יש לו בעלות על מסעדה. זה היה חלק מהפנינים שהאוזניים שלי, אתה אוכל, מה? אתה הולך ונכנס למסעדה, אתה ישר אכלת שם פעם. אני אחסוך מכם את דעתי על האינטליגנט הזה. הם קיבלו בעלות בעצם כמעט מלאה, שהופקעה מהם 120 או 130 שנה מאוחר יותר, כשהמקום הפך להיות למסגד, פעם הראשונה. הותר להם לשבת גם בכנסיית הקבר הקדוש, וניתנה להם זכות ישיבה לא בתוך כנסיית המולד, אלא צמוד לה, והותר להם להתפלל בשעות מסוימות בקבר מרים, שבו התפללו בשעות אחרות, גם שרוב הזמן היה בידיים מוסלמיות. קבר מרים נמצא כאן. עוד שנייה. קבר מרים, אני התבלבלתי כאן, רק שנייה. כמובן קבר מרים נמצא מחוץ, קבר מרים נמצא מחוץ לעיר. טוב, אני אחזור למפה הזאת. קבר מרים נמצא מחוץ לעיר, כנסיית הקבר והר ציון נמצאים על ההיבה העליונה של העיר. וכאן קרה משהו, על פי מיטב הבנתי ומיטב שיפוטי, שיש החולקים עליו. הפרנסיסקנים קיבלו לבעלותם הכמעט מלאה את הר ציון, ותוך עשור אחרי שהם קיבלו לבעלותם את הר ציון, הם טיפחו את המקום והתחילו לטפח צליינים שמגיעים להר ציון. כל צליין שהגיע לירושלים עבר דרך הר ציון, קיבל מדריך פרנסיסקני והתחיל להסתובב במקומות הקדושים בירושלים. הר ציון וכנסיית הקבר היו המקומות החשובים ביותר. אבל את אחד הסיפורים החשובים, הרבים שהיו בהר ציון, לקחו הפרנסיסקנים והוציאו מתחום של הר ציון ופיזרו אותו לאורך ציר שאנחנו מכנים אותו היום בשם הוויה דולורוזה. הוויה דולורוזה. עד לאלף, לדעתי, שוב, יש כאלה שמתווכחים איתי, אבל אני חושב שאני צודק, עד לשנות ה-30 של המאה ה-14, כל הסיפור של של המשפט של ישו, מקום המשפט, הריצוף הקדוש, המושב של פילטוס, הבית של קיפה, המקום שבו הצליפו בישו ושמו עליו כתר של קוצים, כל הדברים שאנחנו רואים לאורך הויה דולורוזה היו, זוהו, הוצגו, צוירו עם כתובות בהר ציון. והנה, כשסוף סוף
הלטינים מקבלים לבעלותם הכמעט מלאה הכנסייה, שהייתה בידיהם בזמן הצלבנים, מקבלים את זה מחדש, מתיישבים שם הפרנציסקנים, הם לוקחים סיפור אחד, יש שם המון סיפורים, סעודה האחרונה, ירידת רוח הקודש, סיפורים שקשורים במרים בעיקר, פיקפוק של תומאס, מה שאתם רוצים, יש שם המון סיפורים. אבל בלוק אחד של סיפורים הם לוקחים ומעבירים אותו למקום אחר, הוא מפזרים אותו, את הסיפור הזה, לאורך הציר שחוצה את הרובע המוסלמי. יוצרים אנומליה שאני חושב שהיא חד פעמית. רחוב נוצרי מלא במקומות קדושים שחוצה רוב המוסלמי שהולך ונבנה לנגד עיניים המשטרות. זה עד היום. הוויה דולורוזה עוברת בתוך הלב של הרוב המוסלמי. מוכרים שם צלבים, מוכרים שם עצי זית, מוכרים שם את מה שאתם רוצים, אתם עוברים מכנסייה לכנסייה, זה לא קורה רק היום. הבן אדם הראשון שמתאר את המקום הזה כוויה דולורוזה על כל פרטיה ודקדוקיה זה אותו סרטן אינגלישמן שהצגתי אותו קודם, שביקר במקום הזה ב-1344. אין לפניו בן אדם אחד שמתאר את כל הסיפור הזה כנמצא שם לכל אורך הדרך. לפי דעתי. אנגלי אחד שבא ומתאר את כל הסיפור. כדי לצקת את הסיפור הזה במוחם של האנשים, הם דואגים, הפרנציסקנים, עד סוף המאה ה-14, שבן אדם שמבקר בכנסיות, בכל אחת מהכנסיות של הוויה דולורוזה, יקבל מחילת אבונות שלמה על כל האבונות שהיו לו בחיים, בכל כנסייה. כמה אבונות אתה, כמה חיים מלאי אבון צליין שמגיע בירושלים יכול לעשות? הם צברים לעצמם ספר. 40 אבונות של חיים אתה יכול לעשות את זה שם. כל תחנה ותחנה לאורך הוויה דולורוזה, מחילת אבונות שלמה, אינדולגנציה מלאה. הם משכנעים, הם כמעט מכריחים את הצליין ללכת לאורך הדרך עם המדריך שלהם. הם דואגים לרישיונות. הוויה דולורוזה הופכת להיות לציר שהוא ציר זהות נוצרי, שחוצה רוב המוסלמי שהולך ומתפתח. זוהי הוויה דולורוזה, עוברת ככה וככה ועולה למעלה. הוויה דולורוזה היא רחוב נוצרי בעולם מוסלמי. למה היו הפרנציסקנים זקוקים לכל הדבר הזה? כמאמר, יש איזה שתי תשובות. תשובה אחת, מלאת הומור, על פי הסרט גבעת חלפון אינה עונה, אנא ערף, זה היה מזמן. זאת אומרת שזה גם כן סוג של תשובה, אבל זה לא התשובה שאנחנו רוצים לתת. אני אתן, כיוון שיש לי עוד שתי דקות פחות או יותר, אני אתן תשובה אחרת, ואחרי זה אני צריך לסדר קצת יותר טוב את ה... ציורים שלי. זאת מפה, זאת מפה של ירושלים מהתקופות הרלוונטיות שמתארת את כל המקומות הקדושים לעיר. אתם יכולים לראות איך שהפרנציסקנים הציגו, ראו בעצם את מפת הקדושה של ירושלים. יש לנו כאן את הר ציון, את המתחם הזה של הר ציון. אנחנו רואים את הקו שמחבר בין הר ציון לכנסיית הקבר הקדוש, ואחרי זה את הקו שמתפתל, יוצא מן העיר עד שמגיע להר הזיתים. זהו הקו שאתם הולכים ללכת בו יום ראשון בכיוון הפוך. או לא בכיוון הפוך. הר הזיתים, הצמיחה של הרובע המוסלמי בתקופתו של נאסר מוחמד אבן קלעון, אימה לקטוע, זו דעתי, היא לא שווה יותר מאשר דעתי,
עם מה לקטוע בין העולם שבו חיים הנוצרים ומקיימים את תהלוכותיהם מבלי מפריע, לבין חלק חשוב מהמקומות הקדושים ובעיקר הר הזיתים, קבר מרים, כיפת העלייה לשמיים וכדומה. הצורך בקו שיחבר ביניהם, במיוחד לאור העובדה שהר הבית היה מנותק ואי אפשר היה לעבור דרכו, הצורך בקו הזה היה צורך כמעט חיוני. הוא יצר לירושלים צורה של אל, שחלקה הראשון נוצרי וחלקה השני הוא קו נוצרי בתוך עולם מוסלמי. אני אסיים עכשיו, אני לא חושב שאני השארתי כהרגלי זמן לשאלות. כן, את רוצה לשאול שאלה אותי או לא אותם? רק בקול רם, מורה חרש. זה את יודעת כבר מהרבה שנים. אני חושבת שיש עוד כמה נושאים מאוד מעניינים בתקופה האחרונה, כמו הסוגיה של למה עיר שהיא עיר כל כך שולית מבחינה פוליטית, במקום של הגליה, נבנה בצורה כל כך מסיבית, על המינרטים שנבנים, הצריכים שנבנים מה-15, גם מעל כנסיית הקבר, גם מעל בית הכנסת היחיד היהודי, באזור של הר הבית, והשליטה שבין בא לידי ביטוי בדבר הזה, המוסלמית המולוקית בעיר. אני אענה בשתי מילים. אני כופר במושג התקופה הממלוקית, כמו שאני כופר בתקופה הפטמית. אני חושב שהניסיון שלנו לקחת 267 שנים, to be precise, בתולדות עיר, ולהכניס אותה לסיפור אחד, כמו שעשו אלה שכתבו על העיר כעיר הגליה, שהם מה אני יכול לעשות גם הורים שלי. יוסי דרורי, לא למדתי איתו כסטודנט, אבל מבחינה דורית ואינטלקטואלית הוא מורה שלי, ואני מעריך אותו הערכה רבה. אני חושב שזה נכון. אני חושב שזה נכון במאה ה-15. אני חושב שזה נכון לקראת סוף התקופה הממלוקית. אני חושב שמי שבנה בין 1300 ל-1350, כשהתחיל לבנות את העיר הממלוקית, היו הגדולים והחשובים שבווזירים של קהיר. קרים א-דין היה אחראי על האוצר, בסוף הוציא אותו להורג. טנקיז היה מחותן עם נאסר מוחמד. בסוף זרקו אותו לבית סוהר, עברו אותו ועשו לו את מה שאת רוצה. אז האם טנקיז היה, אנחנו רואים אותו בסוף ימיו או בראשית ימיו? אפילו בימי חייו של בן אדם אחד. הניסיון שלנו להכניס תקופות לאיזושהי תקופה, אני חושב שבין 1300 ל-1350 ירושלים עברה תהליך של פריחה. אני חושב שבין 1450 ל-1500 העיר עברה תקופה של שקיעה. מה אני יכול לעשות? אני לא יכול להכניס את כולם באותו דבר, רק בגלל שכל השליטים היו ממלוקים. זה לא עובד. זה לא עובד משום שלב בהיסטוריה, זה לא עובד. בין 2008 להווה, זה לא עובד. אני יודע שזה מקשה על סטודנטים, על אנשים שרוצים לחלק את ההיסטוריה לפלחים, כולנו, אבל זה לא עובד. אבל אנחנו נמשיך את הוויכוח הזה, משה. על ללמדכם, זה לא... אם הצלחתי, ואני מקווה שהצלחתי, לגרות את תחוש השאלות שלכם, שלא תקבלו את מה שהם מלמדים אתכם, כמו שאני לא קיבלתי את מה שהם מלמדים אותי, כמו שאני מקווה שאתם לא תקבלו את מה שהם... אתם צריכים לדעת מה אני אומר, יש בחינה. אבל האוניברסיטה העברית מקבלת אנשים אינטליגנטים, ככה אנחנו מקווים. נכון, יואל, מה אתה אומר? יש לנו חתך קבלה, אנחנו מוסד מכובד. אם לא תקבלו את מה שאני... מה שהייתה תלמידה שלי הרבה שנים. אם לא תקבלו את מה שאני מקבל כפשוטו, אני רק אשמח. אז אנחנו נתראה ביום ראשון הבא בסיור, וביום השני הבא, אתם לא חייבים לבוא לבושים בבגדים צנועים, אבל תלמד אתכם דמות כמעט איקונית. מורה שלי, רקטור האוניברסיטה העברית לשעבר ודיקן הפקולטה למדעי הרוח לשעבר, הפרופסור ישוע בן אריה, שידבר, יסכם
שיהודי שעדיין חוקר והוא בעשור מאוד מתקדם לחייו, הוא ילמד אותנו על התקופה העות'מאנית והבריטית, שאנחנו נעסוק בזה גם אחר כך, אבל כבוד.